אז איפה הכניסה למרחב הפנימי שלך? איפה הכניסה למרחב הפנימי שלך? הנה דוגמה. אפשר להיכנס בכניסה דומה לזו שחווה מכניסה אותנו לעולמה הפנימי. עצמו עיניים לרגע. דמיינו שאתם צלמים. ודמיינו סרט שבו אבא שלכם, אבא שלך, אבא שלך, הוא השחקן הראשי. שימו לב לסביבה שלו. היכן הוא נמצא? התבוננו בו וראו איך הוא לבוש. איך הוא נראה? בן כמה הוא בסרט שלכם? הסתכלו בדימוי שעולה וראו מה הוא עושה כשאתם מצלמים אותו. האם הוא פונה אליכם? האם הוא אומר משהו? המשיכו במסע וכשתפקחו עיניים, רשמו מה שראיתם ונסו לראות מהי התובנה שהדימוי הביא עמו.